ואני נזכר בכל המאורעות שכולנו היינו עדים להם בשבועות האחרונים, ואני פשוט מתרגש, כי המאורעות האלה הם באמת ובתמים מאורעות היסטוריים. כי תמיד הרגילו אותנו לחשוב שעם ישראל ישן, שעם ישראל נמצא בבתים, שאף אחד לא רוצה לצאת ולהיאבק. ואמרו לנו שאם כבר אנשים יצאו להיאבק, זה לא יהיה נושאים חברתיים. ואמרו לנו שאם כבר אנשים יצאו להיאבק על נושאים חברתיים, זה יהיה בדברים סקטוריאליים, זה יהיה למגזר כזה או אחר. ואנחנו רואים בשבועות האחרונים את עם ישראל, רבבות, מאות אלפים, שבוע אחרי שבוע, יוצאים למאבק חברתי, לא מגזרי, לא סקטוריאלי, מאבק של כולם, מאבק אמיתי. וזה דבר שלא קרה, זה דבר שלא קרה עד היום במדינת ישראל, אני חושב. לפחות אני, בזמן שאני חי, לא ראיתי מאורעות כאלה, ואני רוצה להגיד לכם שזה נותן לדור הצעיר המון תקווה שיש עתיד למדינה, שהמדינה הזאת תצליח, שהעם הזה יצליח להביא את המדינה למה שהיא הייתה אמורה להיות, מדינה של אור לגויים, מדינת מופת, מדינת רווחה, מדינה שבאמת ובתמים האזרחים שלה הם דוגמה לעולם ולעמים כולם. ולכן חברות וחברים, אני רק אגיד דבר אחד, אנחנו באנו להפגין, אנחנו צריכים שאת הקול שלנו ישמעו ממודיעין בואכה הדרך שעולה לירושלים ועד לכנסת ולמשרדי הממשלה. ולכן אני באמת מבקש מכם לקראת הסוף, תרימו ידיים כולם, לקראת הסוף לפני שאנחנו יוצאים, תרימו כולם ידיים וכולם ביחד. העם דורש צדק חברתי! העם דורש צדק חברתי! העם דורש צדק חברתי! העם דורש